אוקיי, המטרה הפעם תהיה להתעסק בתרגיל שעוסק בשקילות שורה בין מטריצות, מטריצות שקולות שורה. אז יש לו שני סעיפים, הסעיף הראשון מתעסק, קודם כל יש לנו מטריצה, יש בה ערכים ויש בה פרמטר שהוא מבוסס K, שהוא כתוב שהוא K, ואומרים לנו לחשב את הטרמיננטה של A, כבר חישבו אותה, יצא K בריבוע ועוד K, לא נתעסק בזה. סעיף ב' זה הסעיף שנתעסק בו, נתונה לנו מטריצה B3×3, מטריצה ריבועית, שנתון לנו שהיא מקיימת b כפול b שווה i, כלומר b בריבוע שווה ל-i. שואלים אותנו לאיזה ערכים של k, a, המטריצה a, שזו המטריצה הזאת, שקולת שורה למטריצה b. אז בוא נבין רגע משהו על מטריצות שקולות שורה, כן? זה בתחת תוך row equivalence מטריצות. אז מטריצה שקולת שורה, אם a היא מטריצה הפיכה, אז היא בהכרח שקולת שורה למטריצת היחידה, וגם ההפך. זאת אומרת ש-A היא הפיכה אם ורק אם היא שקולה למטריצת היחידה. בנוסף, אנחנו רואים ששתי מטריצות הן שקולות שורה, אם קיימת מטריצה הפיכה שנסמן אותה ב-P, כך שאפשר לומר ש-A שווה ל-P כפול B. דרך אגב, כשאנחנו כופלים מטריצה משמאל במטריצה הפיכה, זה בעצם אומר שזה כמו לבצע פעולות על השורות של המטריצה ש-B. אם היינו כופלים אותה מימין, זה כמו לבצע פעולות על העמודות של B. אז משמאל, לכפול מטריצה במטריצה הפיכה, זה אומר, זה כמו לבצע פעולות על השורות שלה. בכל אופן, זה ההגדרה של מטריצות שקולות שורה, שקיימת מטריצה הפיכה ככה ש-A שווה T-B. בנוסף, אנחנו יודעים שכל מטריצה הפיכה שקולת שורה למטריצת היחידה. מה שאנחנו נראה, זה ש... B היא מטריצה הפיכה. למה היא מטריצה הפיכה? היה נתון לנו בשאלה ש-B בריבוע שווה ל-I. אבל מה זה אומר ש-B בריבוע שווה ל-I? המשמעות של B בריבוע שווה ל-I, ידוע שם B ריבועית, זה אומר ש-B כפול B, זה B בריבוע, שווה ל-I. אבל ברגע שיש לי מטריצה ריבועית, שאני מכפיל אותה במטריצה אחרת, גם אם זה היא עצמה, והיא שווה ל-I, המשמעות פר הגדרה שהיא מטריצה הפיכה. מטריצה הפיכה זה מטריצה ריבועית, אחת ההגדרות שאם כופלים אותה במטריצה אחרת מקבלים את מטריצה היחידה, ואז זאת המטריצה וזאת המטריצה ההופכית לה וכו' וכו'. אופציה נוספת כדי לפתור את זה להשתמש בדטרמיננטה. אם ניקח דטרמיננטה של b בריבוע, זה כמו דטרמיננטה של b כפול b, אז זה דטרמיננטה של b כפול דטרמיננטה של b, וזה שווה לדטרמיננטה של i. עכשיו, הדטרמיננטה של i שווה אחת פר הגדרה, אז דטרמיננטה של b כפול דטרמיננטה של b, שזה דטרמיננטה של b בריבוע שווה ל-1, ניקח שורש, קיבלנו שהדטרמיננטה של b שווה 1, ובפרט לא שווה 0. משמע, b מטריצה הפיכה, כי הדטרמיננטה שלה לא 0. אז אנחנו יודעים ש-b מהשוויון הזה היא הפיכה. אז מה זה אומר לנו? זה אומר לנו ש-B גם שקולת שורה ל-I, אבל אני לא בטוח שנשתמש בזה, אז נעזוב את זה. עכשיו אנחנו רוצים להגיד משהו על A. אתם זוכרים את ה-A שלנו? אוי. ה-A שלנו הייתה איזושהי מטריצה שחישבנו על הדטרמיננטה. ורצינו לומר מתי היא שקולת שורה למטריצה B, שהראינו עתה שהיא הפיכה. אז אם נגיד ש-A היא מטריצה הפיכה, ולכן שאלו אותנו לאיזה ערכים של K, ואמרו לנו על הדטרמיננטה, אם נגיד ש... הדטרמיננטה של A לא שווה 0, כלומר, נבחר את K ככה שהדטרמיננטה לא תהיה שווה 0, אז A, פר הגדרה, מטריצה ריבועית שהדטרמיננטה שלו לא 0, מטריצה הפיכה. אז B הפיכה, A הפיכה, שתיהן שקולות שורה למטריצת היחידה, המשמעות היא, בוא נראה את זה, שמכאן אנחנו יכולים להסיק ש-A שקולת שורה ל-B. איך נראה את זה? נראה שקיימת מטריצה הפיכה, כך ש-A שווה למטריצה הפיכה כפול B. אוקיי, אז אנחנו, כדי להראות את זה, בואו נזכר מה שאמרנו, A, בואו נניח שהדטרמיננטה לא שווה 0, שזאת הדרישה שלנו, כלומר A הפיכה, אז קיימת איזושהי מטריצה P כפול I ש-A שווה לה, כי A מטריצה הפיכה היא שקולת שורה למטריצת היחידה. עכשיו, נתון לנו ש-P בריבוע שווה ל-i, ולכן במקום לכתוב i, בוא נכתוב את ה-b בריבוע. זאת אומרת ש-a שווה ל-p כפול, במקום i, בוא נרשום b כפול b. עכשיו,
עכשיו, מה קיבלנו פה? תסתכלו. קיבלנו פה מטריצה הפיכה כפול מטריצה הפיכה, כי B מטריצה הפיכה כפול B. עכשיו, את כל הדבר הזה, כפל של מטריצות הפיכות, מה זה? זה גם כן מטריצה הפיכה. ולכן, הנה מצאנו מטריצה הפיכה, כך ש-A, בואו נסמן אותה ב-P כוכבית נגיד, A שווה ל-P כוכבית, שזה PB, כפול B. מה המשמעות? פר הגדרה, A שקולת שורה ל-B. למה? כי A, כי קיימת מטריצה הפיכה, P כוכבית, שזה PB, כך ש-A שווה P כוכבית, מטריצה הפיכה, כפול B. ולכן פר הגדרה, A שקולת שורה ל-B. מה היינו צריכים כדי שזה יתקיים? ש-A תהיה שווה למטריצה הפיכה כפול I, כלומר שקולת שורה ל-I. מה היינו צריכים שזה יתקיים? ש-A תהיה הפיכה. אבל מה צריך כדי שמטריצה ריבועית תהיה הפיכה? שהדטרמיננטה שלה תהיה שונה מ-0. מה אנחנו צריכים שהדטרמיננטה תהיה שונה מ-0? חישבנו דטרמיננטה, צריך שהסכום הזה, שזה הדטרמיננטה, יהיה לא שווה 0. ולכן, לאלו הערכים של K, A תהיה שקולת שורה ל-B, אם הדטרמיננטה של A, הדבר הזה לא יהיה שווה 0. עכשיו אתם יכולים להוציא K מחוץ לסוגריים ולפתור מתי זה לא שווה 0, אבל זה כבר פחות מעניין. אז פה עסקנו במטריצה שקולת שורה, הבנו את ההגדרה של מטריצה שקולת שורה, שתי מטריצות הן שקולות שורה, אם קיימת מטריצה הפיכה, ככה ש-A שווה ל-PB. השתמשנו בעובדה שמטריצה הפיכה, אם ורק אם, היא שקולת שורה למטריצת היחידה. הבנו פה למה אנחנו מסיקים ש-B הפיכה, הבנו שאנחנו צריכים ש-A תהיה הפיכה, ואז נסיק את כל התהליך הזה, נרשום במקום I, B, B, ונסיק שיש קיימת מטריצה הפיכה, ככה ש-A שווה ל-P, מטריצה הפיכה כפול B, ולכן הם שקולות שורה. תודה רבה לכם. אם יש תיקונים מהעוד התוספות, בבקשה לכתוב, וסך הכל פתרתי מה שאני סך הכל חושב. גם נעזרתי פה בהערה למטה שדיברו על ההפיכות של המטריצה, אז גם, זה גם עזר לי, אז תודה רבה גם לו. תודה רבה לשאול השאלה גם. ואם יש תיקונים, בבקשה לכתוב לי. וסליחה אם טעיתי, וזה הכל.